ומתרחקת, הארטילריה הולכת ומתרחקת. יש להניח שהכוחות שלנו כעת לוחצים, ואנחנו מקווים להצטרף אליהם אחרי שהטנק נפגע. בין קרב שריון לשריון, בין הפגזה אחת למשניה, מתפנים כוחותינו לטיהור המוצבים הישראלים שעל קו הפסקת האש, שאותם כבשו הסורים, ואשר עתה חזרו לידינו. מפקד אחת היחידות בשטח מדווח למפקד הכוח באזור על חיסול יחידה סורית שחייליה ישבו במוצב, ועל תחילת פעולות הטיהור, ומפקד הכוח עונה. על פעולת כיתור אחת של כוח סורי אחת מיני פעולות דומות שמנהלים כוחותינו ברגעים אלה נגד הסורים ניתן ללמוד מן הדיווח הבא. רות, במבט ראשון המצב הוא כזה שכוח של כ-15 יחידים שלהם נמצא מצומת טיפה רשת כקילומטר לכיוון מזרח ומנהל עם כוח שלנו קרב כוח של משנה מעבר לצומת מכיוון מערב. הכוח שלהם הוא כוח די קטן, רוב הכוחות שלהם מאחורה או בנסיגה או בעמדות לכיוון צפון כ-3-4 קילומטר עבור. נושא גייסות ושלושה טנקים סוריים ניצבים על אחת הגבעות מן הצד הסורי של הפסקת האש ומאיימים לשבש את תנועת הכוח הישראלי שמן העבר האחר של קו הפסקת האש. תותחן של אחד הטנקים הישראלים, תותחן אחד, גבר אחד בלשון מפקדו, מחסל את הכוח הסורי ובהצטיינות. תגיד לי, האם הצלחתם להשמיד את האויב שהיה בגבעה ב-339 עבור? חיובי, פשוט היה שם גבר אחד שדפק את כל העסק עבור. התנגדות ריכוזי הכוחות הסוריים המנסים לגונן על קווי הפסקת האש ברמת הגולן נחלשת מרגע לרגע ואולי אולי אפילו חלה שבירתם בפני כוחותינו בכמה אזורים למן הרגע שבו החלה הכתבה ועד לסיומה ברגע זה. אמנון נדב, רמת הגולן.